שרשרת של ניסים ונפלאות מלווה את עם ישראל בדרך בצאתם מארץ מצרים לכיוון ארץ ישראל. בפרשתנו, פרשת חוקת, אנחנו לומדים על אחת המופלאות שבהם. התקופה הייתה סוף תקופת הגלות שנגדרה עליהם בעקבות חטא המרגלים. 40 שנה כבר אותות חולפים להם, ובני ישראל עומדים ערב הכניסה לארץ. הרוח כבר מנשבת שהנה נכנסים. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל לעשות סיבוב סביב ארץ מואב, לא להתגרות איתם, לא לעשות איתם מלחמה, אם הם ייתנו רשות להיכנס טוב, ואם לא, להתקדם קדימה. וכך באמת היה, מלך מואב לא נתן רשות. ואז הם מגיעים למקום שנקרא בשם נחל ארנון, ושם קוראים ניסים ונפלאות, והבה ונקרא את זה מתוך הפסוקים עצמם. משם נסעו, בני ישראל נסעו ממקום שנקרא בשם איי העברים, ויחנו בנחל זרד. משם נסעו, תחנה הבאה, מנחל זרד הם נסעו ויחנו מעבר ארנון, אשר במדבר. הם הגיעו למקום שנקרא ארנון. כאמור, אילו בני ישראל היו יכולים לעבור דרך מואב, אז הם היו יכולים להיכנס ישר לארץ ישראל, אבל מכיוון שהם לא קיבלו את הרשות, אז הם נצטוו לעשות סיבוב, אז הם הגיעו למקום שנקרא ארנון, והתורה מציינת, היוצא מגבול האמורי. ארנון, נחל ארנון, זה מקום שהוא יוצא, הוא ממש על הגבול של ארץ האמורי. כי ארנון גבול מואב, בין מואב ובין האמורי. נחל ארנון נמצא ממש על הגבול של ארץ מואב, בין ארץ מואב לבין ארץ האמורי. והתורה ממשיכה. על כן יהי אמר בספר מלחמות השם, הפירוש הפשוט הוא כשמספרים, רש"י אומר, כשמספרים את נפלאות השם, יאמרו ככה, את והב בסופה ואת הנחלים ארנון. רש"י אומר, כמו הניסים שנעשו בים סוף, אותו דבר היו ניסים בנחל ארנון, ואת הנחלים ארנון. היו במלחמות השם, היה שם ניסים ונפלאות. והתורה ממשיכה במילים גבוהות מאוד. ואשד הנחלים, כאילו ככה כתוב בספר מלחמות השם, יש דעות שאומרות שיש כזה ספר שנקרא בשם מלחמות השם, ספר נפרד. אבל לרוב הדעות לא הכוונה שיש כזה ספר, אלא כשמספרים את נפלאות השם, מה יאמרו? יאמרו, אשד הנחלים, יש שם איזשהו שפיכה של נחלים, זרימה חזקה של נחלים, אשר נטע לשבט אר, אז לפי המפרשים, הכוונה היא, מי שהוא נטע לכיוון אר, אר זה מקום שני ששייך לארץ מואב, ונשען לגבול מואב. אר נמצא ממש על ארץ מואב. ומשם, מהמקום הזה, בערה, מאר הם נסעו לבערה, בערה, מה זה בערה? היא הבער אשר אמר השם למשה אסוף את העם, ואתנה להם מים. המקום הזה היה נקרא באר. לפי חלק מהמפרשים יש איזה מקום שנקרא באר. זה היה הבאר שהשם אמר למשה, אסוף את בני ישראל ואתנה להם מים. לא ברור בדיוק איזה באר מדובר כאן. תכף נראה איך שרש"י מסביר ואיך המדרש מספר. אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי ואר אנולה. באר חפרו השרים, קראו הנדיבי עם, שירה של ישראל על הבאר, הודיה להשם על הבאר. אנחנו בכוונה לא נתחיל הפעם עם רש"י, אלא נתחיל דווקא עם דברי המדרש. אחרי זה נראה איך שרש"י מעתיק את דברי המדרש, אבל משנה אותם לפי הבנתו של רש"י, יש כאן כמה וכמה שינויים. נתחיל את המדרש. אז ישיר ישראל את השירה הזאת. אומר המדרש, השירה הזאת נאמרה בסוף מם שנה, הבאר ניתנה להם מתחילת 40. ומה ראה להיכתב כאן? מה פתאום כותבים כעת שירת הבאר? הבאר כבר ניתנה לפני 40 שנה אחורה. העניין הזה נדרש למעלה הימנו. כלומר, עלינו להבין דבר ראשון את הפסוק הקודם. על כן יאמר בספר מלחמות השם את והב. אז המדרש מספר ככה. עשה להם הקדוש ברוך הוא אותות וניסים בנחלי ארנון כניסים שנעשו בים סוף. ומה הם ניסים של נחלי ארנון? אז המדרש מספר לנו סיפור דרמטי.
בתורה שבכתב אנחנו לא רואים את זה. אדם עומד על הר זה ומדבר עם חברו בהר זה. והוא רחוק ממנו זין מילין, 7 מייל. והדרך יורד לתוך הנחל ועולה. ודרכן של ישראל לעבור בתוך הנחל. כלומר, התכנון של בני ישראל היה לעבור בתוך הנחל ולחצות אותו ולהגיע לצד השני. נתכנסו כל האומות לשם. אוכלוסין שאין להם סוף. ישבו מקצתן בתוך הנחל, והנחל מלמעלן, מעל הנחל, על גבי ההר, עשוי מערות. וכנגד המערות, מול המערות האלה שהיה בהר של מואב, הר שכנגדו, ההר האמורי, עשוי סלעים, סלעים כגון שדיים, שנאמר, ואשד הנחלים. ממשיך המדרש ואומר, נכנסו האוכלוסין לתוך המערות, כלומר המון המון עם, אויבים של בני ישראל נכנסו לתוך המערות ואמרו, כשירדו ישראל לתוך הנחל, אלו עומדים לפניהם שבתוך הנחל, ואלו למעלה מהמערות ונהרוג את כולם. כלומר, יהיה כאן מערב, ולפי דברי המדרש יש כאן מערב של שני מקומות. אלה שבתוך הנחל, אמוריים, חיילים של אמורי שנמצאים בתוך הנחל, וחיילים שמתחבים בתוך המערות מעל הנחל. אנחנו, כשבני ישראל יעברו, אנחנו נהרוג את כולם. והמדרש מספר, כיוון שהגיעו ישראל לאותו מקום, לא הצריכן לירד למטה מן הנחל, לא היו צריכים לחצות את הנחל, אלא רמז להרים, ונכנסו שדיים של הר זה לתוך מערות, כלומר הבליטות שהיו בהר שכנגד הר מואב, נכנסו פנימה לתוך המערות, ומתו כולם, כל אלו שהתחבאו בפנים מתו. והקיפו ההרים ראשיהם זה לזה, ראש ההרים הקיפו, נתחברו ביחד, ונעשו דרך כבושה, ובני ישראל יכלו ללכת על ההר. ולא נודע איזה הר נשמח לחברו אותו, ויש כאן עוד איזשהו תיאור, ורשי, והמדרש מספר, ואומר ככה, נכנסו הסלעים לתוך המערות, וריצצו כל אותן גיבורים. והבאר, עכשיו יש כאן עוד עניין, הבאר ירדה לתוך הנחל ומתגברת שם. בנוסף לזה שההרים מלמעלה התחברו וכל אלה שהתחברו בתוך המערות נמחצו למוות, בנוסף לזה הבאר, באר המים שליוותה את בני ישראל 40 שנה, נכנסה לתוך הנחל והגבירה את המים, כנראה באותה תקופה לא היה הרבה מים, ומתגברת שם ואיבדה כל האוכלוסין, כל אלה שהתחברו בתוך הנחל. והמדרש ממשיך, כדרך שעבד אותן הים, כמו ים סוף שאיבד אותם. לכך היקיש, זוהי הסיבה שכתוב, את והב בסופה ונחל, ואת הנחלים ארנון. יש כאן היקש בין והב בסופה לנחלי ארנון, כלומר אותם ניסין. ועברו ישראל על אותן הערים ולא ידעו כל ניסין הללו. אמר הקדוש ברוך הוא, הריני מודיע לבניי כמה אוכלוסין איבדתי מפניהם. ירדה הבאר לאותן המערות, ככה המדרש אומר, למערות, והוציאה גולגליות וזרועות ורגליים, אין להם חקר, בלי סוף. וישראל חזרו לבקש את הבאר, חיפשו אותה, וראו אותה שהיא יוצאה מלאה מתוך הנחל ומוציאה איברים איברים. והמדרש מסיים, ומניין שהבאר הודיע בהן, מי אמר שהבאר הוא זה שהודיע לבני ישראל את הנס, שנאמר, ואשד הנחלים, ומשם באר, יש כאן היקש של הפסוק, וכי משם הייתה, והלא מתחילת מם שנה הייתה עמהם, אלא שירדה לפרסם את הניסים, והיו הישראל עומדים על הנחלים ואומרים לה, עלי ואר, ענו לה, עד ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי ואר, ענו לה, אמרו שירה, עליהם. והמדרש ממשיך ומשואל למה משה רבינו לא מוזכר כאן וכולי וכולי. זה המדרש. עכשיו נעבור לדברי רשי ונראה איך שהדברים לגמרי לגמרי משתנים. רשי כותב את המילים האלה. כשם שמספרים בניסי ים סוף, כך יש לספר בניסי נחל ארנון, שאף כאן נעשו ניסים גדולים. ורשי אומר ככה, שהיו ההרים גבוהים
והנחל עמוק וקצר, והדרך עובר בתוך הנחל. עד כאן בערך אותו דבר מהמדרש. אמרו אמוריים, כשיכנסו ישראל לארץ לתוך הנחל לעבור, נצא מן המערות שבערים מלמעלה ונהרגם בחיצים ואבני בליסטראות. רש"י לא מזכיר שהיו אנשים שהתחבאו, אמוריים שהתחבאו בתוך הנחל. היו מערות, אומר רש"י, ושם התחבאו. רש"י גם לא מזכיר את האוכלוסין הרבים ואומות שאין להם סוף. ורש"י ממשיך, והיו אותם הנקעים בהר של צד מואב, המערות היו בצד של המואבים, ובהר של צד אמוריים היו כנגד אותן נקעים, היו כמין קרנות ושדיים בולטים לחוץ. כיוון שבאו ישראל לעבור, נזדעזע ההר של ארץ ישראל כשפחה היוצאת להקביל פני גבירתה, ונתקרב לצד הר של מואב, ונכנסו אותם השדיים לתוך אותם הנקעים והרגום, ובני ישראל עברו על ההרים ולא ידעו הניסים הללו. אמר הקדוש ברוך הוא, מי מודיע לבני הניסים הללו? המשל אומר, רש"י ממשיך ואומר, המשל אומר, נתת פת לתינוק, הודיע לאמו. כלומר, אתה צריך לספר לאמא שנתת לו פת. השם אומר, מי יודיע לבני את הניסים האלה? חזרו, לאחר שעברו בני ישראל את הערים, חזרו הערים למקומם, ועד בני ישראל חנו בעבר לנחל ארנון, והבאר ירדה לתוך הנחל, והעלתה משם דם ההרוגים וזרועות ואיברים. ומוליכן, הבאר מוליך את כל האיברים והדם של ההרוגים, של האמוריים שהתחבאו, סביב המחנה אפשר בני ישראל חנו מעבר לארנון. וישראל ראו ואמרו שירה. אנחנו רואים כאן כמה וכמה שינויים יסודיים ובולטים בין רש"י לבין המדרש. במדרש נאמר שחלק נכנסו למערות וחלק נכנסו למטה. זאת אומרת שהיו שתי ניסים. והאלה שהיו למעלה נהרגו על ידי שההרים נצמדו זה לזה. נכנסו הקרנות של ההר הזה לתוך הנקעים של ההר הזה והרגו אותם. והיה נס נוסף, נס שני לפי המדרש, הבאר נכנסה והגבירה את המים והיא הרגה את כל אלה שהתחבאו בתוך הנחל. רש"י מזכיר רק נס אחד, את הנס של הריגת האמוריים שהתחבאו במערות, אבל רש"י משמיט את נס הבאר. אז נכון, באמת לפי פשוטו של מקרא, נכון, ברור שבאמת ייתכן שהיה כאן רק נס אחד. כי על פי פשוטו של מקרא לא מחייב לומר שהיו כאן שני ניסים. אבל לכאורה רש"י בעצמו הרי אומר שכשם שמספרים ניסים של ים סוף, כך צריכים לספר את ניסי נחל ארנון. והוא אומר שהביטוי את והב בסופה, הרבה להם ניסים בים סוף, הרבה להם ניסים בנחל ארנון. אז לכאורה, אם רש"י כבר יסביר לנו, שעל פי פשוטו של המקרא לא מדובר כאן באיזשהו מסע של בני ישראל, אלא יש כאן תיאור של ניסים, אז אדרבה, בואו נאמר שהיו כאן הרבה ניסים, כמו המדרש. היה נס אחד למעלה בערים עם המערות, היה נס אחד למטה עם הבאר שהגבירה את המים והתבעו כולם. למה שלא נאמר בפשוטו של מקרא שכשם שאיבד בים, כך איבד בנחל ארנון. אגב, לפי ההסבר הזה של רש"י קצת קשה להבין למה באמת אמרו שירה על הבאר. לפי המדרש דווקא כן מובן, כי השירה היא על הבאר, כי הבאר עשתה את הנס השני. אבל לפי רש"י שהעצם הנס שהתחבאו האמוריים ונהרגו על ידי תזוזת הערים, על זה בני ישראל לא אמרו שירה. על מה הם אמרו שירה? על העניין שהבאר הוציאה וסיפרה לבני ישראל את הנס. מי הודיע לבני ישראל את הנס? הבאר שהיא הוציאה וסיפרה. זה צריכים כאן להבין את זה. אנחנו יודעים שיש כלל שרש"י לא אומר, לא מביא אגדות, אלא אם כן, אני לא באתי אלא לפשוטו של מקרא ולאגדה המיישבת את המקרא. כלומר, אם כבר אגדה, רק אם זו שמיישבת את המקרא. עכשיו, מהו המקרא? הבה ונקרא שוב. בני ישראל חנו, על כן יאמר בספר מלחמות השם, את והב בסופה ואת הנחלים ארנון, ואשד הנחלים אשר נטע לשבט אר. רש"י מסביר כאן שאשד הנחלים אשר נטע לשבט הר, רש"י אומר, ההר נטע למקומו ונתקרב לצד מואב. יש מפרשים שטוענים שאשד הנחלים
אשר נטע לשבת הר, זה לא ההר, ובני ישראל נטו, או הנחל נטע. רש"י אומר לא. אז מכיוון שרש"י אומר שההר נטע ממקומו, אז אין כאן לכאורה נס שקשור למי הבאר. התורה לא כתבה במפורש ניסים שאירו סביב מי הבאר. רש"י מסביר, מה זה אשד הנחלים? שפך הנחלים שנשפך שם דם אמוריים שהיו נחבאים במערות שבערים, היה דם אשד שפך, שפך נחלים, כלומר היה שם שפך של דם של האמוריים שהתחבאו, ולכן מובן שרש"י לא מסביר שיש כאן באר, ניסי באר סביב באר שהרגה, כמו שהים סוף טיבה את המצרים, כי רש"י כאמור הוא נצמד ללשונות הפסוקים, ובלשונות הפסוקים אנחנו לא רואים כזה דבר. אבל המדרש מותר לו, כי לפי המדרש הוא לא צמוד ללשון הפסוקים, אז התורה אחרי הכל משווה באמת את ניסי נחל ארנון לניסי ים סוף, אז באמת כנראה שהיה בנחל הזה נס דומה לנס ים סוף לפי דברי המדרש. טוב, זה אולי אפשר באמת להבין שרש"י משנה מלשון המדרש. אבל נצביע על כמה שינויים נוספים. במדרש כתוב שכדי לפרסם את הניסים, אז הבאר ירדה למערות. איפה שהאמוריים נהרגו, הבאר ירדה לשם. רש"י אומר שהבאר ירדה לנחל, לא ירדה למערות. טוב, אפשר להבין את זה לפי מה שאמרנו מקודם. עוד רעיון, במדרש כתוב שהבאר הוציאה, התגברה שם, ומה היא הוציאה מכל הנחל ומכל מה שהיה שם, ומהמערות, לפי המדרש, היא הוציאה גולגלות, וזרועות ורגליים שאין להם חקר. רש"י לא אומר ככה, רש"י אומר, העלתה משם הבאר וגילתה לבני ישראל, מה? דם ההרוגים וזרועות ואיברים. טוב, אז זה שרש"י לא אומר איברים שאין להם חקר, אנחנו מבינים. אין להם חקר, זה באמת לא בדרך הפשט. למה רש"י אומר זרועות ואיברים? גם אפשר להבין. לכאורה המילה איברים כולל זרועות. אז רש"י יכול להגיד, דם ההרוגים הוציאה הבאר ואיברים. אלא מה? הקדוש ברוך הוא רצה כאן להראות לבני ישראל, לא רק שהם ניצלו מאויבים, אלא הם ניצלו מאויבים מסוכנים, אז הוא הראה להם את הזרועות שלהם. בזרוע ניכרת הגבורה של הבן אדם, אז הוא הראה להם את דם ההרוגים ואת זרועות ואיברים. עכשיו, אם היה מראה להם הקדוש ברוך הוא רק זרועות, זה היה נס יוצא דופן, שהבאר והמים מתגברים ויוצא מהכל, מכל ההרוגים יוצא רק הזרועות שלהם. אז זה נס שהוא לכאורה מיותר, ולכן רש"י אומר זרועות ואיברים. ולכן רש"י משמיט את המילים אין להם חקר, כי בפשוטו של מקרא זה לא ממש מתאים. אבל למה רש"י מוסיף דם ההרוגים? מי הזכיר כאן דם ההרוגים? אלא מה? רש"י כאמור, רש"י הסביר שאשד הנחלים פירושו שפך, שפך דם שנכנס לנחל, אשד שנכנס לנחל. לכן כשהוא ממשיך הלאה את הפסוק ואומר, ומשם בארה, היא הבאר אשר אמר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, אסוף את בני ישראל ואתנה להם מים, הכוונה היא משם, מהנחל, האשד בא אל הבאר. ככה רש"י מסביר. רש"י מסביר, רש"י לא יכול להגיד כמו המדרש שהבאר נכנסה למערות. בפשוטו של מקרא, האשד, השפך, נכנס לתוך הנחל. רש"י אומר, ומשם בארה, הבאר ירדה אל הנחל. ומשם, מהאשד הזה, מהשפך דם הזה, השפך דם הזה בא אל הבאר, והבאר הזה גילתה באמת את דם ההרוגים. לכן רש"י מוסיף דם ההרוגים, ויתר מזה הוא כותב לכתחילה. ומשם בארה היא הבאר, הבאר שגילתה לבני ישראל את דם ההרוגים ואת הזרועות ואת האיברים. דבר ראשון הוא כותב דם ההרוגים, כי באמת בפסוק מדובר בדרך הפשט על שפך הנחלים. שפך הנחלים מתאים יותר למשהו נוזלי, שזה דם, ולא לזרועות ואיברים שבאו בעקבות הדם. הדם והמים שהתגברו עם הבאר, אז היא הוציאה את הדם, ועל הדרך היא הוציאה גם, בנוסף לדם ההרוגים, היא הוציאה גם את הזרועות ואת האיברים. אבל אוקיי, אז איכשהו הבנו את השינויים בין רש"י למדרש. אבל עדיין, יש עוד כמה וכמה שינויים בין רש"י למדרש, ואנחנו צריכים להבין את זה. רש"י אומר, שהקדוש ברוך הוא אומר, מי יודיע לבניי את הנס שאירע כאן? מי יספר לבני ישראל? בני ישראל עוברים ככה בדרך ולא יודעים מכל העניין. מי יבוא ויספר להם? המשל אומר, נתת פת לתינוק, תודיע לאמו.
נכון, המשל הזה באמת מופיע במדרש בסוף הפרשה, לא במקום. מעניין, במקום המדרש בכלל לא מביא את המשל הזה. רש"י מביא את זה. אז צריכים כאן להבין למה בכלל צריכים את המדרש הזה, למה צריכים את המשל הזה. הקדוש ברוך הוא רוצה להודיע לבני ישראל ניסים, ברור שהוא רוצה להודיע לבני ישראל את הניסים. למה צריכים את המשל של נתת פת לתינוק תודיע לאמו? אגב, במדרש כאן אצלנו כתוב שכשבני ישראל, איך נודע להם הנס? על ידי זה שהם חיפשו את הבאר. איפה הבאר? חזרו לבקש את הבאר וראו שהיא יוצאה מתוך הנחל ומוציאה איברים מאיברים. אגב, בגמרא כתוב, בגמרא במסכת שבת כתוב במקום אחר, כתוב שמי שסיפר לבני ישראל זה היה בכלל שני מצורעים, את והב, ושהם היו מחוץ למחנה, והם אלה שסיפרו לבני ישראל שהיו בתוך המחנה את כל מה שקרה. רש"י משנה הן מדברי המדרש והן מדברי הגמרא, וטוען שהבאר, לא שבני ישראל הלכו לחפש את הבאר, אלא הבאר היא הלכה, היא הודיעה זאת לכולם על ידי שהייתה, זה הלשון ברש"י, מוליכתן מחוץ סביב למחנה. בני ישראל כבר עברו את נחל ארנון, הם חנו שם מעבר ארנון, היה מחנה כבר, שם באה הבאר והתגברה עם המים והוליכה סביב המחנה. זאת אומרת, הבאר בעצמה, וישראל ראו ואמרו שירה, ואז ישראל ראו ואמרו שירה, שירת הבאר. השינויים האלה אומרים דרשני, ואנחנו צריכים להבין אותם. לכאורה אפילו אדרבה, דווקא המדרש בשלבים האלה הוא הרבה יותר ברור. המדרש לא מביא את המשל של נתת פת לתינוק, כי זה מובן מאליו, אין צורך בזה. בפשוטו של מקרא, ברור שהקדוש ברוך הוא רוצה להודיע לבני ישראל את הניסים שהוא עושה להם. ושנית, בין חמש למקרא יודע שיש כלל, שאין הקדוש ברוך הוא עושה ניסים סתם. לא אביד קוד שבריחו ניסה למגנה. יש כנראה סיבה מיוחדת שהקדוש ברוך הוא יעשה נס שישנה את הטבע, את מערכות הטבע. אז השאלה היא, למה רש"י כאן טוען שדווקא כן היה נס יוצא דופן נוסף, שהבאר לוקחת את כל הזרועות ואיברים ודם ההרוגים ומוליכתם סביב המחנה? למה לא להסביר כמו במדרש, שבני ישראל חיפשו את הבאר וגילו אותה, וגילו שהבאר עשתה איזשהו עניין שהגבירה את המים וכל האוכלוסין תבוא. טוב, זה שרש"י באמת לא אומר שהאוכלוסין תבוא, כי כמו אמרנו כבר מקודם, בדרך הפשט אנחנו לא רואים את העניין הזה שהבאר הרגה את ההרוגים שם. אבל למה להסביר את ההסבר הזה שהבאר הוליכה את דם ההרוגים וזרועות ואיברים סביב המחנה? ואגב, מה זה המשל הזה של נתת פת לתינוק תודיע לאמו? המשל והנמשל לא מתאימים לכאורה. מה זה במשל? במשל לא אומרים לתינוק, אומרים לאמו. מה בנמשל? השם הודיע לבני ישראל, בני ישראל הם התינוק. אז זה צריכים כאן להבין, וגם זה לא פת. פת זה דבר שהוא צריכים אותו. פה מדובר על ניסים מיוחדים יוצאי דופן של משהו שמדגיש חיבה יתרה לכאורה. אגב, בגמרא מופיע לשון אחר. הגמרא אומרת, הנותן פת לתינוק צריך להודיע לאמו, אבל הגמרא אומרת שם עוד לשון. הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו. דווקא הלשון הזו היא כן תתאים בענייננו. אדם נותן מתנה לחברו, לא סתם פת. פת זה דבר שהוא הכרחי, צריכים אותו. הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו. וההודעה ניתנת למקבל המתנה, לא לאימא שלו. ואותו דבר גם כאן. בני ישראל שהם הם אלה שקיבלו את המתנה, אז הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו. רש"י משתמש כאן בלשון של נתת פת לתינוק. טוב, כל השאלות האלה אומרות דרשני, ובאמת, אם כדי להבין אותם כמו שצריך, אז אנחנו נראה שיש כאן אלה עניינים מיוחדים ביותר. טוב, כדי באמת להבין את העניין הזה, הווה ונראה שיש כאן בעצם יסוד שמסביר את כל הסיפור הזה לפי שיטת רש"י. במשך הזמן שאחרי יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא עשה לבני ישראל כמה וכמה ניסים. חלק מהניסים היו יוצאים מגדר הטבע לגמרי. ובכל זאת, לא מצאנו שבני ישראל יאמרו שירה מיוחדת מלבד שני ניסים. הנס של קריאת ים סוף והנס שאירע בפרשתנו, שבדרך הפשט אנחנו עדיין לא יודעים מהו בדיוק הנס, כאשר אנחנו קוראים את הפסוקים עצמם. אבל אומר רש"י, אני מבין מכאן שיש השוואה בין שני הניסים האלה, שהם היו ניסים גדולים, נפלאים וגם יוצאים דופן. יוצאי דופן, יוצאים מגדר הכלל. ולכן דווקא עליהם נאמר שירה. איך רש"י פותח את הסוגיה? כשם שמספרים בניסי ים סוף, כך יש לספר
בניסי נחל ארנון, כי גם כאן קרו ניסים גדולים. מה הגדולה של שני הניסים האלה דווקא? שבהם אנחנו רואים שבני ישראל בכלל לא היו צריכים להילחם. זה היה באופן כזה של השם יילחם לכם ואתם תחרישון. בלי שום פעולה מצד בני ישראל. במידה מסוימת אפילו עוד יותר. נחל ארנון, הניסים שהיו כאן, לפי הכשרה שהסביר, זה היה הרבה יותר. בים סוף בני ישראל ידעו על הסכנה, צעקו ורבו, ובסופו של דבר השם הציל אותם באופן של השם יילחם לכם ואתם תחרישון. בסיפור פה בנחל ארנון בני ישראל בכלל לא ידעו על הסכנה. לא ידעו לא על הסכנה ולא על ההצלה. אז הנס הזה זה מראה על חיבה מיוחדת ביותר של הקדוש ברוך הוא לבני ישראל. זה היה באופן כזה של השם יילחם לכם ואתם תחרישון, אתם לא יודעים בכלל, אתם לא צריכים לעשות שום פעולה. ולכן אתם לא צריכים לתרוח, לא צריכים לעשות שום דבר. לכן דווקא הניסים הללו שהיו פה בנחל ארנון, זה עורר בני ישראל לומר שירה. עכשיו, לפי זה נבין שיש כאן עוד דמיון מאוד מאוד יפה. בים סוף כתוב, אז ישיר משה ובני ישראל. רש"י אומר, אז כשראה הנס עלה בליבו שישיר שירה. זאת אומרת, אמירת השירה באה כתוצאה מראיית הנס, בעיניים. לכן רש"י גם לומד על יסוד ההשוואה הזאת, בין ניסי ים סוף לניסי נחל ארנון, רש"י לומד כאן. בני ישראל לא מצאו את הבאר באופן טבעי, כמו שהמדרש אומר. כי למעשה, הנס הסתיים, ובני ישראל לא רואים את הנס. הם רואים את התוצאות של הנס, אבל הם לא רואים את הנס. מסתבר לפי רש"י שהנס נמשך. איך? על ידי זה שהבאר מוליכה סביב המחנה בצורה ניסית, וישראל ראו בעיניים שלהם איך הקדוש ברוך הוא מודיע להם את הניסים שכבר היו, עד ישראל ראו ואמרו שירה. אז השירה הזאת באה דווקא על ידי הראייה בעיניים. לכן השירה הזו הייתה, זה עונה על השאלה למה השירה הייתה על הבאר ולא על הניסים, למה לא על כללות ההצלה של בני ישראל שניצלו כאן מהאמורים, כי על מה הם ראו, מה היה הראייה שלהם? הראייה שלהם היה בנס, בפרט הזה של הנס של הבאר. ולכן הם אמרו, עלי באר, עלי מתוך הנחל, תעלי, תראי לנו את מה שאת מעלה מתוך הנחל. זה היתרון והמיוחד והחידוש שהיה בניסים של נחלי ארנון. לפי זה נוכל להבין למה רש"י מוסיף את המשל של נתת פת לתינוק, תודיע לאמו. רש"י רוצה להדגיש את הייחודיות שיש בניסים האלה של נחלי ארנון לעומת הניסים האחרים. היו עוד ניסים. היה המן, היה הסלב, היה כל מיני ניסים שהיה לבני ישראל במהלך שהותם במדבר. אבל בניסים האלה יש משהו מיוחד. בניסים האלו הקדוש ברוך הוא אומר, מי מודיע לבני ניסים הללו? העניין הזה שהשם נלחם לבני ישראל היה מודגש כאן עד כדי כך שבני ישראל בכלל לא ידעו. אז ואז אומרים, נתת פת לתינוק, צריך להודיע לאמו. פת זה לא סתם מתנה. פת זה דבר שהוא באמת הכרחי. אז למה תודיע לאמו? באופן כללי, התפקיד שלהם היא זו שצריכה לתת פת לתינוק. היא זו שצריכה לדאוג לו לצרכיו. כשמישהו אחר מחליף את האמא, צריך להודיע לאמא. אז בעניין הזה, כאן מדובר בניסים הכרחיים לגמרי. להציל את בני ישראל מסכנה של האמורים שהתחבאו שם, שבדרך הטבע זה היה מפחיד ביותר, זה היה סכנה נוראה. באופן כללי, מי שעסק בזה זה היה אמו, זה היה משה רבינו. הוא היה הרועה הנאמן שדאג לבני ישראל בכל הצרכים שלהם. כמו שאנחנו רואים לכל מהלך שהותם במדבר, שהיה חסר להם משהו, אז משה רבינו מתמסר להם, מתפלל לקדוש ברוך הוא, עושה את הדברים. ממש ממש כמו אמו. כאן הנס והעזרה והישועה והנפלאות שהיו כאן, היו בלי משה רבינו. זה היה השם יילחם לכם, ואתם תחרישון לגמרי לגמרי. זה אפילו עוד יותר מקריאת ים סוף. שם באמת משה רבינו התפלל. אז פה למעשה הפת לא ניתנה באמצעות אמו. לכן, נתת פת לתינוק, תודיע לאמו. או במידה מסוימת, אפשר לומר ככה. גם המשל הוא נתת פת לתינוק, תודיע לאמו, והנמשל אמו של משה רבינו, אפשר להסביר את זה בעוד צורה. למה משה רבינו נמשל כן לאמו? כי בני ישראל בשלב מסוים, הם ראו את הדם ואת הזרועות ואת
עיוורים והם לא ידעו מה זה. אז הם בפשטות שאלו את משה, איך יודעים את זה? כמו שהיה עם המן, שכתוב שהם באו למשה רבינו כי לא ידעו מהו. זאת אומרת, מובן בפשטות שכשרואה משהו לא מובן, שואלים את משה. משה רבינו מסביר להם שזזו כל הערים. לכן, אגב, לפי זה יובן גם הקשר למשה שמוזכר כאן בהבלעה כאילו. היא הבאר, ומשם בארה, היא הבאר אשר אמר השם לבני ישראל, למשה, אסוף את העם ואתנה להם מים. מה זה קשור? מה זה נוגע לכאן? מה זה שייך לכאן? אלא להסביר שמשה רבינו הוא זה שהסביר להם את כל מה שהראה כאן, ולכן משה רבינו הוא האימו, נתת פת לתינוק, תודיע לאימו. אגב, אפשר אולי להגיד גם שהבאר, שהיא זו שמספקת את המים לבני ישראל במדבר, היא גם בבחינת אימו, היא מספקת לילדיה את צרכיהם. אז כשבא הקדוש ברוך הוא והאשד הגיע אל הבאר, אז העניין הזה נעשה, כאן נעשה הודיע לאמו. הוא הביא את הבאר והיא זו שגילתה והוליכתם מחוץ למחנה. כאן נבין גם כן את מה שאמרנו מקודם, שהבאר הוליכה אותם סביב המחנה, מה שהמדרש טוען שבני ישראל חיפשו את זה בדרך טבעית. אחת המטרות של נתת פת לתינוק תודיע לאמו, זה שאמו תודיע לתינוק ותסביר לו, קיבלת טובה מאותו אחד שנתן את הפת. אז נתת הפת לתינוק תודיע לאמו, הבאר באה והודיע לבני ישראל את הנס. לכן היה כאן נס מיוחד שהבאר בעצמה הלכה והוליכה את הדם ההרוגים וזרועות ועיוורים וגילתה לבני ישראל את העניין הזה. וזה בעצם הנס הגדול והניסים הגדולים שהראו לבני ישראל בנחלי ארנון. ויהי רצון שנזכה בעזרת השם גם אנחנו בימינו אנו לראות ניסים ונפלאות. השם ילחם לכם ואתם תחרישון.